מן אגף לחקר במשטרה, עשהו הסבה שלל מתקבלים ומשפטים. יד בתנ״ך ויד באדמה, לכל כיפה בשטח יגיע הוא בשמחה. אם חשבנו ששוטר יודע רק לתת דוח תנועה, עלה לכאן מי רוטר והרבה זמן משפטה, אך בקצרה. טוב, ערב טוב. כבר אמרו למעשה הכל לפניי. אני לא מתרגש מזה שיש פה המון אנשים שבאו לטייל, כי באמת ראינו שיש, אבל אני ידעתי שיבואו המון אנשים. מה שיפה לראות זה לא את האנשים שהגיעו לטייל, אלא את האנשים שהגיעו משעה 7, תראו, ומילאו פה את האולם לשמוע את ההרצאות שלפני הטיול. זה מה שיפה. אז באמת, רשמתי כנס שכם הראשון, גם על זה דיברו, כי אומנם היה כנס כמו שאמר ז'אבו, אבל מבחינתנו כאן זה כנס ראשון, אני כתבתי בכוונה הראשון, כי יהיו לזה המשכים בעזרת השם. גם ההרצאה שאני הולך, יותר נכון מה שאני הולך לתת, זה לא משהו שאני כתבתי, את רובו כתבו המון המון לפניי, כשכתבו את התנ״ך. ולמעשה, אני לא אחדש לכם הרבה, אני רק פשוט ירענן לכם את שכם והמקרא. כי אחרי ששמענו ביזנטי ורומי ואת כל התקופות, וזה באמת חשוב, בסופו של דבר הכל התחיל בתקופת המקרא, ואת זה אנחנו נמשיך. אז קודם כל, תראו את הקהל הזה, כי שכם בא כל ישראל, תראו את כולנו פה, גם זה לקוח כמובן מהמקרא. אז כמו שאמרנו, בדרך כלל כשאני מגיע לעיר דוד ומדבר על ירושלים, אז אני אומר תמיד עיר דוד, כאן הכל התחיל. אז זה לגבי ירושלים. כשמגיעים לארץ ישראל, אז שכם, כאן הכל התחיל. פרשת לך לך, אני מרענן לכם פשוט, אומר לך, תחנתו הראשונה של אברהם אבינו, הפעם הראשונה שאנחנו נתקלים בשם ישוב בארץ ישראל, ויקח אברהם את שרה אשתו ואת לוט בן אחיו ואת כל רכושם אשר רכש ואת הנפש אשר נשאו בחרן, ויצאו ללכת ארצה כנען, ויבואו ארצה כנען, זה המבוא, מה ארצה כנען, מה העיר הראשונה, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה והכנעני אז בארץ. פסוק אחד קצר, שלושה נתונים שאני אתן לכם נקודות למחשבה, אני לא אעריך, פשוט כל אחד בהמשך נחבר אותו איכשהו. אברהם עובר בארץ עד מקום שכם, לא העיר שכם עצמה, שכם כמו שלמדנו מהמאמר של אליצור על היישוב וסביבותיו, שכם הכוונה קרקעותיה של שכם או אזורה של שכם, ארץ שכם נקרא לה, עד המקום של שכם, כאשר הוא מגיע למקום שנקרא אלון מורה. מי נמצא אז בארץ? בארץ בכלל נמצא הכנעני, מהמשך נראה שמתוך הכנעני רואה מיוחד מסוים. אלון מורה. במקורות חוץ מקראים מאותו תקופה אגב, אנחנו גם לומדים על שכם, ממש בקצרה, מצבה שנקראת מצבת חוסבך או חיסבך, תלוי שקוראים, איזשהו חייל מצרי שמספר לנו על כיבושים שנעשו בשכם. ועל הכנענים שנמצאים אז, ומכתבי המהירות אנחנו גם לומדים שבאמת, כמו שמעיד הכתוב באותה תקופה, אז הכנעני יושב בארץ, וזה אנחנו מקבלים במקורות חוץ תנכיים, חוץ מקראיים. הפעם הבאה אנחנו נתקלים ברכישה, רכישה שנייה למעשה, אחרי אברהם אבינו שרוכש את מערת המכפלה ואת השדה ואת ה... הנה יעקב רוכש מקום. אז ויבוא יעקב שלם עיר שכם אשר בארץ כנען, כבר אני אכנס בקצרה, שלם, הכוונה שלם בגופו, בממונו, כמו שמפרשים אחרים אומרים, או כמו שהרמב"ן אומר, שלם, הכוונה לשם מקום, לשם שלם, שמזוהית בכפר סלם, שנמצא באמת בעלייה אחת הדרכים שמובילות ממעבר יבוק לעבר שכם, כמו שסימנתי לכם, אם אפשר לראות למטה, הכפר סלם, שנמצא על פני שכם.
בבואו מפרדה, ויחן את פני העיר, זאת אומרת ממזרח, ויקח את חלקת השדה, ויקן, סליחה, את חלקת השדה אשר נטע שם אוהלו, מיד בני חמור אבי שכם במאה קשיטה, ויצב שם מזבח, ויקרא לו אל אלוקי ישראל. אנחנו גם פה לומדים כמה פרטים שאנחנו יכולים לראות להם עדויות עד היום בשטח, ובהמשך בסיור אנחנו נתקל בהם. אז קודם כל אנחנו יודעים שהוא חנה מול פני העיר ממזרח לעיר, קונה שם חלקת שדה שבהמשך אנחנו ניפגש ושוב פעם. ממי שהוא קונה זה שליט האזור, חמור, אבי שכם, שנלמד בהמשך מאיזה עם הוא, ומציב שם למעשה מזבח, בונה שם מזבח. כמובן סיפור של מעשה דינה וכיבוש שכם. אנחנו פה לומדים שחמור הוא חיווי, וככה משפחת השליטים כאן הם חיווים. כבר למעשה יש התייחסות של מפרשים, כולל רש"י, קודם אמרנו כנענים, כאן זה חיווים, ונותנים איזשהו הסבר של כנעני זה שם כללי, חיווי זה שם ספציפי של העם שישב כאן. בכל אופן לענייננו אנחנו מקבלים פה פירוש שמדובר אכן בעם החיווי. אנחנו לומדים פה פרטים שאחר כך בטל, מאוד חשוב שאתם תשימו לב. וישמעו אל חמור ואל שכם בנו כל יוצאי שער עירו. זאת אומרת, יש פה מוסד בעיר הזאת, יש פה שער, מוסד רשמי, יש פה איזשהו מקום שיושבים אנשים, אולי נכבדי העיר, מנהיגי העיר, יושבים בשער, מקבלים החלטות גם כן. ויש פה את הסיפור של שמעון ולוי שהם למעשה באים על העיר, הורגים כל זכר, ולאחר מכן בני יעקב באו לחללים ויבוזו את העיר. וצונם, בקרם, חמוריהם, כל אשר בעיר וכולו, ואת כל חילם ואת כל טפם ואת נשיהם שבו ויבוזו. אנחנו עומדים מכאן שני דברים. א', מדובר בעיר, עיר מסודרת שיש לה חיילים, יש לה רכוש, והעיר הזאת כולה נבזזת, למעשה נכבשת במרכאות על ידי על ידי השבטים, בהתחלה שמעון ולוי, אחר כך שוב פעם אנחנו רואים שלמעשה השבטים כולם משתתפים בזה. אוקיי, בהמשך, טוב, תעשה כבר את כל העסקה, עכשיו ארבע פעמים, עוד פעם אחת, זהו. בגדול, שאלה גם, אני שוב פעם אגע בקצת. שער, כאשר מדובר בעלה, יש לנו שני תרגומים שונים, והמפרשים מסבירים את זה בצורה שנותנים קשר בין הדברים. כאשר הם אומרים
קודם כל, אבן עזרא מפרש אלון מורה, אלון רואה עצים כמו אלה, זאת אומרת, אלון ואלה מבחינתו אין הבדל. ולגבי האלה שתחתיה התמין יעקב את אותם טרפים, אז... הוא מקשר את זה עם אלה וכללה שבאה לישראל, או ההלה, השבועה שנשבעו בני ישראל בטקס השני של יהושע. ולכן אנחנו רואים למעשה פירוש, שני פירושים, אחד שמקשר את זה, את האלון כמקום של עלה, מקום של שבועה, או את האלון כמקום שאלון מורה, מלשון הוראה. מדרש ויסאו, אנחנו נדע בו בקצרה, מדרש ויסאו למעשה מפרש את הפסוק שנרשם, ויהי חיטת אלוקים על ערים אשר סביבותיהם, ולא רדפו אחרי בני יעקב. המדרש מדייק שמה שסביבותיהם נפל חיטת השם, אבל אלה שיותר רחוקים, למשל נינווה, אחד המלחמות שמוזכרות שמה, שבאו על עם ישראל, על שבטי ישראל, עליהם לא נפל והם כן עשו מלחמה, או כאשר מדובר ולא רדפו אחריהם, נגר באותו רגע, כשהם יצאו משכם באותו זמן, אבל אחר כך כשהם חזרו לשכם, אז התאספו כל מנהיגי הסביבה, ומוזכרים שם כל מיני מקומות, מלך תפוח, מלך זירוי וכולו וכולו, שהם כן נלחמים עם בני יעקב ויעקב אבינו. ולמעשה המדרש הזה מספר לנו על מלחמה שמתרחשת בין בני יעקב השבטים לבין אותם כל מלכי האזור, במהלכו נכבשת למעשה כל הארץ, ארץ שכם. העדים למלחמה הזאת, שאומנם היא ממדרש ויסאו, שאנחנו לא יודעים מי כתב אותו ומתי נכתב, מדברים על בערך סוף, בערך במאה השביעית לספירה, אבל יש לו עדים קדומים בכל מיני מדרשים קדומים, וגם בשמות של מקומות שנזכרים באותו מדרש, אנחנו מוצאים שמות שמראים לנו איזושהי היסטוריה, זיכרון, לפחות עד, להיסטוריה גיאוגרפית קדומה יותר מתקופת המקרא. אם ככה אולי נוכל לשער שאם יש מסורת כזאת על מלחמה כזאת, נוכל לראות אותה בהמשך. בהמשך אנחנו רואים, מוצאים במקרא שכם, פעם נוספת, כאשר יעקב שולח את יוסף, הולכים לאיפה הוא שולח אותם, לאיפה שלחו השבטים לראות את הצאן. אנחנו רוצים שהם הלכו לראות את הצאן בתחילה בשכם. מאחר, אם ניקח אכן את הכיבוש של שכם, אם זה באותו סיפור מקראי, או אם זה במדרש ויסאו, משהו שקרה אחר כך, הרי שארץ שכם היא נחלתם, ולכן הם הולכים לראות את הצאן בשכם. ולכן אנחנו מוצאים באמת את שכם. בהמשך אנחנו גם מוצאים בפרשת ויחי, אותה נכון, את ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, שכם אגב, שכם כתף, אותה תל שנמצא על אחד מהכתפיים של שני הערים, הריבל במקרה הזה, בחרבי ובקשתי, בחרבי ובקשתי, מיד אומר רש"י על המקום, בתפילתי ובקשתי, אפשר גם לומר בחרבי באותה מלחמה, אם זה מלחמה של לוי ושימון, למרות שרש"י שולל שזה לוי ושימון, שזה בעניין של מלחמה, או במלחמת אותו מדרש ויסעו ויחנו, ובקשתי אותה מהקשיטה. מעמד הכללה והברכה, מעמד הברית בשכם, אנחנו גם, על זה אני לא אקרא את הפסוקים, אבל מתרחשים כאן שני מעמדות, זאת אומרת, אנחנו קוראים בספר יהושע, גם על המעמד של הברכה והכללה, שלמעשה כבר נצטוו עליה עוד במדבר. לאחר מכן את מעמד חידוש הברית, שבו למעשה הם שוב פעם נשבעים או מתחייבים לתורה. קבר יוסף, אנחנו רואים את, קודם כל את ההשבעה בספר בראשית, והישבה יוסף בני ישראל למוח, חוקות יפקוד אלוקים אתכם והעליתם את עצמותיי מזה, וקיום ההבטחה, ואת עצמות יוסף אשר העלו בני ישראל ממצרים, קברו בשכם, יש לו תיאור מדויק, איפה בחלקת השדה אשר קנה, יעקב מעד בני חמור אבי שכם מהקשיטה, והיו לבני יוסף לנחלה. אנחנו א' רואים איפה זה קבר יוסף, אחד המקומות, אחד למעשה מה שמקבע את הצעת הזיו של קבר יוסף של היום. ז'אבו הרחיב הרבה מאוד במאמרו המצוין, בכל מיני, בכל למעשה אפשרות שאפשר להרחיב על הנושא, אני ממליץ לכולם לקרוא. והיו לבני יוסף נחלה. מה שמעניין פה שפה לא מפורט למי מבני יוסף, זאת אומרת לא אפרים ולא מנשה, לבני יוסף בכלל. בהמשך אנחנו רואים שזה בא לכדי ביטוי. נחלת שכם,
אז יש לנו ביהושע, קודם כל את הנחלה, תיאור הנחלות בכלל, שאנחנו רואים שלמעשה קו הגבול משאיר כביכול את שכם בידי שבט אחד, אבל בהם בשביל שבט מנשה, אבל כאשר אנחנו קוראים את חלוקת ערי המקלט, ערי הלוויים, ושאנחנו רואים שני דברים, א', ששכם נקראת ממש הר אפרים, אפשר לומר שזה הרחבה צפונית של הר אפרים, נותנת לנו לכל גב ההר הרחב הזה, ואני שוב לא ניכנס לזה, גם על כך נכתבו מאמרים רבים. מה שעוד מעניין אותנו זה שאפרים, זאת אומרת מי שמוזכר כמי שמוסר את הערים הללו, זו שכם, זאת אומרת זו אפרים, שבט אפרים מוסר את שכם, ואם כן אנחנו רוצים, יכולים לכאורה, יכולים להבין מכאן, ששכם היא בנחלת אפרים. אז האם היא במנשה ואפרים? כמו שאמרנו לפני זה, לבני יוסף, ששכם וגם מנשה גם אפרים היו תושבי העיר הזאת, ולא ניכנס להמשך האם אפרים שהתרחב או לא, רק נקודה למחשבה, שכם, לבני יוסף, אנחנו רואים ממש בתיאור הגבולות ולאחר מכן בתיאור הרי הלוויים, איך המילה הזאת מתקיימת לבני יוסף. זה סיפור מעניין, ראשית המלוכה בשכם. אז גדעון שופט את ישראל, בהמשך מגיעים בני ישראל מבקשים ממנו ואמרו בני ישראל, ואמרו איש ישראל אל גדעון, מבקשים ממנו למעשה למלוך, מציעים לו את המלוכה. זה פעם ראשונה שאנחנו רואים את העם בשל למלוכה, מבקש מלך. הוא אומר להם, לא אני אמלוך, לא וכולו, הוא לא בשל עדיין למלוכה, גם לא בני אמלוך. אז הוא אמר, כשהוא הולך לעולמו מספר שנים אחר כך, הרי שגדעון מיד, סליחה, בנו אבימלך, עם הסיפור המפורסם, הורג את כל אחד, הולך לבעלי שכם, יש שם את הסיפור, אני לא אקריא אותו בגלל קוצר הזמן, אנחנו לומדים מהסיפור הזה כמה וכמה דברים. ראשית, אנחנו לומדים שממש הוא מבקש מלוכה, הוא אכן מומלך בטקס באותו עולון, אשר מוצב בשכם, ממש מומלך בטקס המלכה. מציין לנו הכתוב, וישר, וישר אבימלך על ישראל מלשון שררה, זאת אומרת שרר, לא שפט כמו השופטים הקודמים, אלא שרר על ישראל. אנחנו רואים פה שררה, שררה זו מלכות. יש פה איזושהי הקמה של מלכות. מציין לנו אפילו הכתוב, 3 שנים. ניסיון שלא הצליח, חז"ל לאחר מכן גם כן מותחים ביקורת על הניסיון הזה. והנה יש לנו פה איזשהו ניסיון ראשון למלוכה. אני סתם באופן...